לא עולה חלום שלם הזה, אני טוב אותו צלופן עבור נראה סוג נודות במין בחוץ, נכון? אז זאת הליסטימה שטיפש בגלל כל הסיפור עם העת סבא על מי עדיין רואה או אני אתן מה שקורה סביבי העולם הזה אין מעטי אני קבל מסגרות שלא עונים מסתכלים עליי מזה כי אין לי שיער כמו לכולם ואין לי אותו חדש ואני אומר בבניין הכי מפואר בצפון רמת גב ואני שרקן סבי וסוד בירון יסוד שר אז החוץ הזאת שסוכת תל עולם אחר אני קרא והשואל הגעת לכאן? איך הגענו לכאן? אתם נראים מסתיים בוקר טוב באמת איפה אתם חיים? בוקר טוב אז האמת שלא אחרי כולם היום מסתובביות ולהתאם כבי יכול נכון כבי יכול זה לרים כולם ולאף אחד כבר לא אכפת לשום דבר שישארו להם אותם דברים אחר אז אני לא בוחד ומתמסד לא בורח לא מתחסד אני נשאר נאמן רק לעצמי כי זה מה שהעולם נראה לי להבין אוהב אותי מכל הלב אחי זה לא פוגע לא בנו זמנים כי פה יש אנשים עושים דברים מתוח אנושים שברו אותם לעצמכם תקנו איזה חנייה יוקרתית בתל אביב אולי תעשו לבת שלכם תקליט ואם תיתנו מספיק קולות לסשה אולי נראה אותה זוכה מקום ראשון בניצנים יש אז תתיחה עליי אתם גרמתם לי להאמין שמוזיקה עליי